שלום וברוכים הבאים למהדורה 63 שמגיעה לכם. אני מאור מויאל. ואני חי חביב, ואנחנו מגישים לכם לא את החדשות שכולם מדברים עליהם, ברור שלא, אלא את החדשות ההזויות, הביזריות והמצחיקות ביותר בעולם. חיובי חזק, המפקד! וואי, פרק חדש, אני מתרגש מאוד. ועוד אני הולך להגיד על מה נדבר היום, אז בכלל עף לי המוח. רגע, שנייה. תגיד. שנייה, חי, אל תלחץ עליי. תגיד. אוקיי, היום אנחנו נדבר על היווניה שבוערת מתשוקה לאנשים במדים. בצדק. כן, כל כך בוערת חי, כל כך בוערת, ששדות עלו בלהבות. כן, זה נשמע לי כמו חתיכת כוח על קריפי ולא שימושי. רק אם אתה חניבעל לקטר. אוקיי, על אנשים שנשכחו לאחר מותן, ואיך קניה ווסט, איך הוא קשור לגנבת רכבים ותינוקות מקנטקי. מעניין אותך? אני בטוח שאותך זה מעניין יותר. מאוד מאוד, אבל קודם כל ולפני הכל בוקר שמוקר חי המכונה חי. בוקר שמוקר מאור המכונה מאור, מניש, מה שלומך? מניש, וואלה אחי, מה אני אגיד לך? פרק חדש, מקליטים, מה יכול להיות יותר, כאילו מה? מה באמת? מה באמת? מה באמת? סתם, האמת? אוקיי. כן. מה באת להגיד? לא, באתי להגיד שהמדינה עברה שבוע קשה, לפחות פתיחת שבוע, אבל זה נכון. אבל אז עצרתי את עצמי, כי אמרתי, אני לא יודע למה אנחנו כאן, בשביל שנייה לצאת מזה, בשביל, כאילו, כמובן שלצד זה זוכרים, אבל, אז בגלל זה עצרתי את עצמי, אבל הנה, אמרתי בסוף. לא, אבל אתה יודע מה זה חשוב שאמרת את זה, כי אתה יודע, בסוף זה נכון, אומנם אנחנו באים כאילו לתת את האתנחתה והאסקפיזם השבועי, אבל מן הסתם ברור לכולם שאנחנו לא מתעלמים ממה שקורה. ברור לנו שגם אף אחד לא מתעלם, זאת אומרת כאילו, אתה יודע, מאוד מפחיד לראות בן אדם צוחק ברחוב ביום ראשון, כשזה קרה, אז אני רואה המון אומנים, שחר חסון, לצורך העניין, ביטל הופעה באותו ערב, כמעט כל הסטנדאפיסטים. אחד האומנים הגדולים, אני לא זוכר בדיוק מי, היה צריך להוציא איזה סינגל מטורף וביטל את ההוצאה, אני חושב עומר אדם. קיצור, אז כאילו המדינה נכנסה לאיזשהו סחרור, אבל... כן, אנחנו עדיין הוצאנו את הפרק, אבל אתה יודע, זה גם כאילו היה מאוחר מדי, כי אנחנו מן הסתם מקליטים. אנחנו הקלטנו לפני, לא ידענו. הקלטנו לפני, ואנחנו גם מעלים את זה, אתה יודע, בצורה כזאת שזה פשוט יעלה ביום ראשון, ואז אתה יודע, יום ראשון בבוקר אני קם, אנחנו רואים את החדשות האלה, אבל הפרק כבר בחוץ, אז... בחוץ כבר. כן. אז טוב, שנדע ימים טובים יותר, אמן. לגמרי. מגיע לנו. טוב, לפני שאנחנו מתחילים, רק נגיד שהתוכנית הזאת לא באה לפגוע באף אחד, והכל בהומור, ואנחנו מבקשים שאף אחד לא ייפגע. זאת האמת. אז יאללה, מה אתה אומר? נתחיל? למה לא? קדימה, פתיח. ברוכים הבאים למהדורה שמגיעה לכם. הסיני שהתחבא בארון. רגע, לפני שאנחנו מתחילים. איזה סיבה יש לבן אדם להתחבא בארון לדעתך? שמע, אני אגיד לך. שתי סיבות שעולות לי בראש. אחד, הסיבה האובייס. אתה יודע, מי מאיתנו לא ברגע שרואה ג'וק בבית, הוא או קופץ למעברר תקרה. במידה ואין מעברר תקרה, הארון, כי למקרר הרי אתה לא יכול להיכנס, המקרר זה המקדש שלהם. אתה מבין? כן. אתה תמצא שם הרבה יותר. אז לארון. גם אולי לא מומלץ להיכנס למקרר כשיש ג'וק בחוץ. תלוי לכמה זמן, תלוי גם בתקופה באיזה עונה אתה, אבל כן. הסיבה השנייה היא, אם אתה חי באיראן, סוריה, עיראק וכולי, אז יכול להיות שאתה מאוד מאוד גיי. ואז אתה צריך להישאר בארון ולא לצאת ממנו לעולם. לגמרי. כי החיים שלך תלויים בזה. זה מה שאני, לא יודע, עולה לי לראש, אבל בוא נראה. בבקשה. לא חושבים שנתקלנו לאחרונה ברגע יותר מביך מזה. אישה, אוקיי, בהנגגג' וואו, למה יש כל כך הרבה וואו בעיר הסינית הזאת, אבל אוקיי. בתקשורת המקומית היא זוהתה רק בשמה הפרטי לי, ושם המשפחה שלה לא נחשף כדי להגן עליה ממבוכה ציבורית. היא, אותה לי,
שמעה רעשים מחשידים שמגיעים מכיוון ארון הבגדים בחדר השינה שלה. שים לב שגם פה זה מגיע נכון, נכון. לא רציתי, אני לא רוצה, אתה יודע, לא במוד של לפגוע עכשיו באנשים שהם אנאלפביתים, כן. אבל כתב הוא לא, אולי הוא רשם, אתה יודע, יש לבלים. כדי לכתוב צריך לדעת עברית. כן. אז היא הרגישה שלא נותרה לה ברירה, אלא להזיק את המשטרה המקומית. תשמע, להזיק משטרה מקומית ועוד סינית, רגע, הסינים הם לא דרמטיים, זה היפנים. לא, זה היפנים, כן. לא, אבל עדיין, כאילו, אתה יודע, שומעת רעשים וזה מתוך הארון. אתה מתאר את הסיטואציה, היא שומעת הרעש תוך כדי שהיא חותכת עגבנייה, היא הולכת במטבח, מסתכלת ימינה שמאלה על הדרך, לוקחת סכין קצבים, אומרת על כל מקרה. נכון. אתה מבין? ובינתיים היא מסתתרת בארון, אבל בארון אחר, ומתקשרת למשטרה. זה סיטואציה מלחיצה. מלחיץ. אבל בוא נראה מה נגמר שם. כן. אחד השוטרים היה מצויד במצלמת חזה, שתיעדה את המתרחש, עם צילומים שהותירו אפילו את השוטרים נדהמים. אחרי שפתחו את דלת הארון, גילו בתוכו השוטרים אדם יושב, מכונס בעצמו, מנסה להתחבא, הוא מסתכל עליהם, מביט להם בעיני האיילה שלו, כן. ואומר להם, אני גר פה. השם שלי נמצא בחוזה של השכירות, תבדקו, תבינו טריון. השוטרים מסתכלים, הוא אמר לתדמת השוטרים, כן? הם היו בהלם, מן הסתם, הגיוני. כן, האישה שהזיקה את השוטרים מופתעה גם היא. משהו כזה יצא לה מהפה. כן. ואמרה לשוטרים שמישהי חשבה שהוא גנב או שודד, ולמעשה, אתה מוכן לזה? כן. בעלה. וזה הגיוני שהוא באמת נמצא בחוזה שכירות. הוא באמת גר שם. פתאום זה שהוא אמר להם אני גר פה, נורא מתיישב בראש. השוטרים, שאתה יודע, ראו דבר או שניים בחיים, הסתכלו הפעם הם בעיני איילה, אל האישה, ושאלו אותה, למה בעלך מתחבא בתוך הארון? מה נסגר איתך, you fucking shit? שאל אחד השוטרים את הגברת, כמובן הוא היה יותר נעים, ואז התבררה התשובה. מתברר שהאדון, דינג, זה השם שלו, אחי. זה לא הצלצול של הפעמון. לא, זה השם שלו הפרטי. זה השם הפרטי שלו. סיפר לאשתו שהוא הולך לעבודה, אבל החליט להישאר בבית, בלי ידיעתה. הבריז. מדוע? למה? למה הוא יבריז מהעבודה? כי רק בארון הוא יכול לשחק במשחק וידאו שהוא אוהב כל כך. בלי שהיא מטרידה אותו לשון הכתבה. אתה יודע, אתה רואה אותו מתחבא ומשחק בברול סטארס או בפורטנייט או בכאלה. וואי, עם האוזניות גיימר ויואו. שמע, הוא מסכן בסך הכל. תראה מה כתוב, הוא לא סיפר לה על התוכניות שלו כי הוא ידע שהיא לא תאשר לו. כן, הגיוני, אדוני, אתה צריך ללכת ולהביא פרנסה הביתה. נכון. לא, נראה לי שהיא לא מרשה לו לשחק במשחקים. בכלליות. בכללי, אחי. וואי, תקשיב. טוב, השוטרים, מסתבר, הם לא רק שוטרים. הרי ידוע שהשוטרים הם הפסיכולוגים הכי טובים. מטפלים זוגיים. כן, שאתה לחוץ מאוד, גש לשוטר הקרוב לביתך, הוא ירגיע אותך בטח. אז הם נשארו שם בבית כדי לסדר את העניינים בין האיש לאישה, כי הם כעסו קצת אחד על מה אתה יושב לי שם, מה את רוצה ממני כבר, נמאס מכל ה... כן, זה כמובן לא היה ככה, זה היה... מטורף. כן, מאוד ארוכים כאלה ומביכים. באמת תקרית מביכה, אחי. כן, אני לא יודע אם זה דורש כאילו לצנזר את השמות משפחה וזה, אבל אתה יודע. מהפדיחה. כן, בסדר, ברור שזה פדיחה, אבל אתה יודע. טוב. טוב. בוא נעבור ככה יש לנו איזה כמה אייטמים מורבידים קצת. מורבידים זה אלה שעפים באוויר, מנסים להרוג את הארי פוטר. כן. כן, יפה, ברור. אתה כבר מכיר אותי. נו. אם לא אני אז מי. אם לא אני אז מי. טוב,
אז כן, על המורבידים. כן, קצת אייטמים מורבידים, ואחר כך נחזור לאייטמים ככה שירימו לנו את האווירה. אז ככה, העובדת מתה על שולחן העבודה שלה, אבל הבינו שהיא מתה רק אחרי 4 ימים. היא עובדת לבד? לא. היא עובדת בבית? לא. היא עובדת על גבעה מאוד מרוחקת בין 2 ערים לא. שמסתירים אותה? אז היא הייתה על שולחן העבודה שלה 4 ימים. נכון. בעבודה שלה. מתה. מתה לחלוטין. אז ככה, תקשיב טוב. דניז פורהום, בת ה-60, תועדה כשהיא נכנסת לבניין המשרדים שלה באריזונה, במערב טמפה, בשעה 7 בבוקר, ביום שישי, ה-16 באוגוסט. עם זאת, רק ביום שלישי הבא, ב-20 באוגוסט, 4 ימים אחר כך, הבטחת הבניין התקשרה לרשויות לאחר שגילתה שהיא לא מגיבה בתא שלה בקיוביקל. אתה יודע מה זה קיוביקל? כן, אני יודע, אבל זה מילה מאוד כיפית. קיוביקל. באופן ספייס, בקיוביקל שלה, אז היה לה שולחן, והיא מתה לה להנאתה. כן. כאילו, אתה יודע, סוף יום, אמרה, יאללה, אפשר עכשיו למות. סוף יום, סיימתי לעבוד. מה נעשה עוד? נלך הביתה? 4 אוטובוסים? בוא נמות. גופתה של גברת פורהום התגלתה על ידי עמית שהסתובב בבניין, שהתקשר למשטרה ואמר, היא מתה בתא שנמצא בקומה השלישית של הבניין. מה זה? בכל קומה יש תא אחד, ואני לא מבין, אנשים לא היו 4 ימים, אחי, זה 4 ימי עבודה, כן. ולילות, ומנקות שמסתובבות, עכשיו תקשיב. לא יודע, מישהו מנקה את הקיוביקלים האלה, לא? תקשיב לסי. על פי הדיווחים, העובדים הבחינו בריח רע במשרד, אך הניחו שזה קשור לבעיית אינסטלציה. לא יאומן. הל נו, אחי. תקשיב. ריח של נבלה זה לא ריח של אינסטלציה. תקשיב, אתה מדמיין כאילו את האנשים באופן ספייס יושבים, באים לעבודה, ואתה יודע, וכאילו, והם כזה, אתה יודע, מריחים כזה, מישהו הביא פה חתיכת חרא. מה זה? מישהו? לא. והיא מתה לידם בקיוביקל. אני לדעתי הם פשוט אמרו לעצמם, מישהו עשה קקי על כל הבניין. זאת אומרת, ישב על הגג בגובה מסוים, ופשוט על כל הבניין הוא חרבן. תגיד לי, כמה זמן לוקח לגופה להתחיל להריח? לא שהגופה מריחה, כי היא לא יכולה להריח יותר. אני מדבר שהיא מניבה ריח. אני לא יודע כמה זמן, אבל כן, לגמרי. מה עם אותו בחור שזרקת, לא הספקת להריח אותו, רק זרקת אותו בלי, תשמע, זה עבודה, זה חוסר מקצועיות. טוב, בקיצור, סיפור הזוי, רגע, יש פה לנו עוד משפט, עובד במצוקה, אמר לחדשות, זה ממש קורא הלב, מה אם זה הייתי אני יושב שם? אף אחד לא היה בודק אותי? אף אחד, אחי. אף אחד. מה זה עובד במצוקה? בן אדם שנכנס לטראומה מזה שפאקינג הייתה לו גופה בקיוביקל ליד. לא יודע. 4 ימים. כן, אני רגיל בישראל שקוראים לזה נפגע חרדה. אני לא מבין. זה לגמרי זה. זה, כן. נעדרה יותר משנה, והתגלה שנשכחה בחדר מתים. מה זה? עלינו מ4 ימים לשנה? מה... כן. התשובה היא כן. עד כמה העולם מתדרדר ומה טווח כאילו בכמה ימים מתי זה קרה ומתי זה קרה, זה בשבוע קרה הכל. אז תקשיב, מחדל בבית החולים. גופתה של מטופלת נמצאה במחלקה פתולוגית אחרי יותר משנה של חיפושים. שנה שלמה מישהי נעדרת. מה? אחי זה לא מחדל, מישהו צריך כאן לשבת על כיסא חשמל אחי. ג'סי פיטרסון בת ה-31, לפחות ככה היא הייתה לפני שנה. היא בת 32 כבר, מזל טוב. Happy birthday to ג'סי. אוקיי. בכל מקרה, היא הושפזה במרכז הרפואי מרסי סן חואן בקרמייקל, קליפורניה, באפריל של השנה שעברה. בגלל סיבוך של סכרת. יומיים לאחר מכן היא התקשרה לאמא, ג'ינג'ר קונגי, שאמרה לה שהיא תשוחרר ותזדקק להסעה. היא לא שוחררה בסוף. לא. צוות בית החולים בישר מאוחר יותר לקונגי כי פיטרסון עזבה את המרכז הרפואי בניגוד להמלצותיהם, והרישומים שלהם הראו שהיא שוחררה. במשך חודשים ארוכים, משפחתה ערכה חיפוש אינטנסיבי, דיווחה למשטרה שהיא נהדרת, וקצת יותר משנה לאחר מכן, יחידת הבילוש המחוזית הודיעה למשפחה כי החיפושים הסתיימו,
ושביתם ג'סי מתה בשטח בית החולים. לפי התביעה, מותה של פיטרסון נקבע כמה שעות לאחר שהיא התקשרה לאימה, וגופתה הועברה למחרת למחלקה הפתולוגית. מה? איך היא מתה? אימא, מה העניינים? הכל בסדר? מה כן. כל כפרה? תבואי לאסוף אותי אבא, אני מחכה פה, בינתיים אני קונה פה רגע משהו. טיט? זה, כן. מתה. כן. עשתה טיט על הפלאפון, עשתה טיט. נגמר? מתה, אחי. כן. אני לא מבין את זה. זה לא הדבר היחיד שאני לא מבין, היא שנה שלמה. כן, היא שנה שלמה בחדר מתים. אותו אחד שמצא אותה בחדר מתים. שלא בחדר מתים, באותו מקום שהיא הייתה. היא מתה, לקחו אותה לחדר מתים. מצא אותה מתה. אם היא בחדר מתים, מישהו הביא אותה לשם. נכון, ושכחו אותה. מה? בשטח בית חולים, בן אדם רואה מישהו מת, מה זה סן פרנסיסקו? זה איזה נרקומן ששוכב ברחוב? כאילו, בבית חולים מישהו לא מברר את השם, כותב את השם, זה לא יכול להיות, משהו פה מוזר להלאה, כן. כי כאילו... תעודת הפטירה של פיטרסון מציינת שהיא מתה מדום לב, אולם בשם פרק הזמן שחלף מאז מותה של פיטרסון ועד לחשיפת גופתה, לא ניתן לערוך נתיחה כדי לקבוע אם אותה נגרם כתוצאה מרשלנות רפואית. וזהו, המשפחה שלה בעצם עכשיו תובעת את הבית חולים, דורשת פיצוי של מעל $5 מיליון, לדעתי סכום זעום בשביל מה שקרה שם. שמע, סכום אני תמיד שונא את זה שזה מגיע לשם, אתה יודע שבסופו של דבר זה הכי הגיוני לתבוע. ברור. כל אחד עושה את זה, גם בישראל קרה משהו, בכל בית חולים טובים, אבל כאילו זה כזה, אתה יודע, מה עכשיו $5 מיליון? הלכה הילדה, כן. באמצע, והיא שנה לא נקברת, זה כמו להיות חטוף, אחי. נכון, כן. זה כמו, לא יודע מה, שנה היא לא נקברת. זה סיפור מטורף. זה בול כמו להיות חטוף, ההורים כאילו, איפה היא, שנה שלמה, בום, בסוף מתה, וכל הזמן הזה הייתה לכם מתחת לאף. כן. בוא נעבור לאייטם מורבידי נוסף. לא יודע, אין לי כוחות, האנרגיה שלי הולכת. כן. לא, אחרון, ואז אנחנו חוזרים לצחוקים, אני מבטיח. אוקיי, אני סומך עליך. ניסה לשים קץ לב חייו מקפיצה מגשר, נפל על רכב והרג את הנהגת. סליחה. נכון. סליחה. זה באמת. והוא לא מת. לא, הוא מת. הוא גם מת. הוא מת. כן. זה לא היה ניסוח נכון, אבל כן. אבל הוא גם מת. אז ככה. סבתא ל7 נכדים נהרגה אחרי שנפגעה מאיש שקפץ על מכוניתה ממחלף. התקרית אירעה ב9 לאוגוסט על כביש סמוך ללוס אנג'לס. מרגריטה נובלה גלינדו נסעה יחד עם בעלה פלורנסיו שנהג בכלי הרכב. לפתע גבר שפרטי זהותו לא פרסמו נפל עליה מגובה עשרות מטרים. בקיצור, מה שקרה זה שבן אדם רצה להתאבד מגשר, ממחלף. הוא עלה למחלף, קפץ מלמעלה, ובמקום להתפרק שם על האספלט, עבר בדיוק מכונית. אז הוא התפרק על המכונית. התפרק על המכונית, אבל גם בעצם מי שהייתה בתוך המכונית, הוא נפל עליה, והיא כמובן תראה גם אותה. כן, והיא מתה מזה. כן, אז קודם כל, כלל מספר 1 למתאבדים. חבר'ה, אם יש כאן מתאבדים בקהל, לא יודע. מאוד מאוד לבדוק שלא יקרה כזה דבר, כאילו לא לקפוץ לכביש מלא מכוניות, נגיד יש באמת הספציאליטי, באמת אחד המוותים המפוארים זה לקפוץ לתוך רכבת נוסעת, זה בסדר. אבל מדבר הבן אדם שכתב מערכון על התאבדויות, יאללה, כתבת מערכון שנקרא מערכון המוות, לכו ליוטיוב ותראו כמה חי חולני. זה נכון. לכו ליוטיוב ותראו איך המוח המעוות של חי עובד. אתה שיחקת בזה, אז בוא. אני מעוות, אני מודה בזה, אני גם מדבר את זה עכשיו. אתה, אוי ואי. זה נכון, כן, אנחנו עשינו ביחד מערכון שנקרא מערכון המוות, הוא נמצא בערוץ יוטיוב שלנו בעצם. אגב, שאלו אותי כאילו, מה המערכון הזה בא להגיד? אתה יודע מי ראה אותו? אתה לא מאמין איזה פדיחה. המורה של הבן שלי. אוי ופוי. לא יודע איך. הוא אומר לי, אני מכיר אותך, מאור. אתה בטוח יש מסר. אתם ניסיתם לזעוק את הזעקה. אין שום מסר. זה
צחוקים של החיים, זה כלום, זה שום לגמרי, מסר. כן. צחקנו, ירדנו שם לפסים של רוסיה, אוקראינה, עזוב, לכו ליוטיוב. לכו לראות, כן. אז בקיצור... אז כן, אתה צודק, תבדקו את זה, ואני אצטט פה את מה שאומר דיוויד, הבן של באמת הבחורה, האישה הזאת שנהרגה. זה לא הוגן שחייה נלקחו בגלל שמישהו אחר לא רצה להמשיך לחיות. אמי הייתה אישה אוהבת ואכפתית, והמשפחה שלנו נותרה שבורת לב, קשה מאוד להתמודד עם האובדן שלה, והוא צודק. חד משמעית. זה לא הוגן. חד משמעית. זה לא הוגן, אז אם אתם מעוניינים להתאבד. קודם כל, רגע, שנייה, אם אתם מעוניינים להתאבד, לחצו על הלינק כאן למטה, ויגיעו לקורס שלנו. הקורס הראשון למתאבדים, הקורס הראשון, סתם, לא. אבל באמת, אל תפגעו באחרים. אל תפגעו באחרים, אם גברים כבר, אבל בוא נגיד... אבל זה נדיר, לא חי? זה לא... זה נדיר, זה נדיר, כן. שכאילו קורה הרבה. מתאבדים בדרך כלל יודעים מה הם עושים. זה נדיר. חבר'ה מקצוע, מדובר במקצוע. אבל באותה הזדמנות אני גם אגיד ככה את מה שכתוב פה למטה, שזה באמת אם אתם מתמודדים עם מחשבות אובדניות, ואתם באמת צריכים עזרה, אז אל תהססו לפנות לעזרה נפשית ראשונה, שזה או באיראן. בית מרקחת לקנאביס רפואי. זה גם אופציה. זה גם אופציה מאוד טובה. אבל לא, אני מדבר כמובן על איראן, עזרה ראשונה נפשית, שזה מספר טלפון 1201, או דרך העמוד האינטרנט שלהם, איראן, שזה עין רש גרשיים ונון סופית. זהו. עושים עבודת קודש. לגמרי. במלחמה הם קרסו כאילו. אתה יודע, קרסו לגמרי, אבל הם עושים באמת עבודת קודש. ואין משהו ששיחה טובה, זה הרבה פעמים 50% מהעבודה זה פשוט לפרוק את החרא שיש לך על הלב. לגמרי. טוב. כן. זהו, סיימנו עם אנשים מתים. תודה רבה. תודה לך. עכשיו אתה יכול ללכת לכתבה עם הרביולי. יש. וואי אחי, לא אכלתי כלום היום, למרות שרק בוקר, כן? אז אתה מביא לי רביולי עכשיו. טוב, היא, אתה מעוניין לדעת מי זאת היא? מי זאת היא? היא תקפה את אחותה עם רביולי. היא. עכשיו, היו לנו הרבה כלי נשק כאן בפודקאסט הזה. הרבה כלי נשק. באמת, ארז ואתה הבאתם לנו את כל מניפת הנשקים שקיימים, מחתול עד שווארמה ועד פיתה לעין. וצ'יקן ווינגס. נכון, ששם לא הבנתי איך אפשר לתקוף עם זה, אז עם רביולי... היה לנו עץ קריסמס. נכון, אבל אתה יודע, זה כלי נשק, עץ קריסמס. אפילו החתול, כאילו. אבל עם רביולי, איך? נכון. זה הרי, זה כאילו, זה לא קשיח, איך אתה... אז בוא נקריא. כשהמשטרה הגיעה לבית המגורים, עדויות להתקפת רביולי היו מותזות על הקורבן. יואו, מרחץ דמים. כנראה שהיה שם. כך נכתב בדוח המשטרתי. וואי, מת לשבת לקפה עם מי שכתב את הדוח הזה. נקייה דייביס, שהיא לא כל כך נקייה מסתבר. נקייה, זה שם ערבי כזה. נקייה. נקייה דייביס, בת ה-21, כעסה על אחותה, שלא הביאה לה אוכל מבחוץ, ולכן היא ראתה לנכון במוח המאוד מאוד הגיוני שלה, השליחה עליה את צלחת הרביולי שאכלה. אז איזה רביולי? היא לא הביאה לה אוכל מבחוץ, איך היה לה רביולי? היה לה רביולי שהיא אכלה, והיא האחות לא הביאה לה. היא רצתה עוד אוכל. היא רצתה עוד רביולי, היא רצתה רביולי משלה. והיא זרקה עליה את הצלחת רביולי של אחותה, כאילו של עצמה. טוב, לא קריטי. נזרק שם תראה, נכון האחות, אז נכון אחותה, אז האחות שלה. בשבילך זה מצחיק, בשבילי זה געגועים לסבא. זה אשר, דודי, אוהד, נתנאל, עד שמגיעים לשם שלך. היה לך את זה? אצלנו זה היה קצת פחות... אחי, זה נשמע כמו הקראת, יזכור לא עלינו, עד שמגיעים לשם שלך. טוב, אז בקיצור, מישהו שם נזרק רביולי באוויר, אוקיי? כן. דייביס בילתה לילה בכלא. מה? עצרו אותה, היא נעצרה. לפני, זה אחרי, אוקיי, כי זה בא משום מקום בכתבה. דייביס בילתה לילה בכלא לפני ששוחררה ביום שישי אחר הצהריים. השופט הורה לדייביס לא ליצור קשר עם אחותה,
מה זה השואה? זאת אחותה. טוב, דוח המעצר אינו מציין באיזה סוג של רביולי נעשה שימוש בתקיפה לכאורה, או האם הפסטה הייתה מצופה ברוטב על בסיס עגבנייה, פסטו, שים לב חי, גבינה או חמאה. לא, זה מאוד חשוב לחקירה. זה חשוב, זה חשוב, מה? אתה מבין שהדברים האלה היו כתובים בדוח המשטרתי. כן. אין לנו מושג במה נעשה שימוש. אולי זה רוטב העגבניות האימתני. או שמא זה הפסטו האכזרי. אולי זו הגבינה או החמה ששם אני לא רוצה לדבר מה היה. אם זה הגבינה או החמה. מה? אחי, מה? אני לא מה... וגם חשוב סוג הפסטה, אתה יודע, סוג הרביולי. אם זה רביולי בטטה או רביולי גבינות, שונה לגמרי. רביולי בטטה לעין, אחי, זה משהו שהוא לא מסמפת בכלל. הרבה יותר מדי עשו מזה. אני לא יודע מה איתך, הבית שלי כרגע, בזמן שאני מקליט איתך, מלא בפסטה על הקירות, כאילו הרגע, אני לא קראתי לאף שוטר, אתה יודע? כן, אבל אני חושב שכדאי לנקות. אתה צריך עזרה בניקוי, שים לב לאייטם הבא. אוקיי. מנקה בעירום. יש! רגע, זה עוד לא? כן, עוד לא. הוזמנה באנונימיות על ידי המרצה שלה באוניברסיטה. יו. רגע. והוא לא ידע שהיא סטודנטית אצלו? זה אנונימי. יו, זה אדיר. אני מת להיות זבוב על הקיר שהדלת נפתחת. וואו, אחי, וואו. בחורה צעירה שעובדת בבריטניה כמנקה בעירום, בסוגריים כן, זה שירות שקיים שם, נדהמה כאשר הגיעה לבית הלקוח החדש שלה, ואת פניה קיבל המרצה שלה מהאוניברסיטה. רגע, שנייה, אבל זה לא מנקה. היא מנקה. בעירום. היא מנקה בעירום. אתה בא להגיד לי שהיא באה לנקות את הבית? בעירום. ופשוט בעירום? כן. אבל זה מה שהיא עושה, היא מנקה. היא בעירום, נכון. מול גבר, והיא מנקה. נכון. לא. זה לא מה שקורה שם. יש תמונות, אתה יכול לראות בעצמך. לא. זה הנה מהאתר Naturist Cleaners Promo. נשמע כמו אתר הכי אחד הבכירים בתחום. בכל מקרה, הבחורה סיפרה כי ההזמנה נעשתה בעילום שם, ולא היה לה מושג מיהו הלקוח שלה, וגם לא היה מושג מי תהיה המנקה שלו. כשהיא הגיעה באותו יום לבית, שבו היא אמורה לנקות, היא הופתעה לראות את המרצה שלה, ואמרה לו שהדבר הטוב ביותר עבור שניהם, הוא לשכוח שזה קרה. לדבריה המרצה הסכים, אבל מאז הוא מאוד מאוד נבוך בכל מפגש שלהם, וכעת זה גם משפיע על הלימודים שלה. כן, אבל זה לא שהוא פתח את הדלת והיא הייתה כבר בעירום. הוא לא ראה אותה בעירום. אבל אני מניח שהם חייבים לסגור את העסקה. אתה מבין? כאילו, תראה. מה זאת אומרת? תראה, הבית שלו מלוכלך. אוקיי. הוא שילם לחברה. הוא לא שילם לה ישירות. אבל היא אמרה שעדיף לשכוח, כנראה היא כן עשתה את זה. כי אתה יודע, אין לה ברירה, החברה שלה שלחה אותה, מה היא תגיד לחברה, לבוסים שלה? תקשיבו, אני לא יכולה, זה המרצה שלי. מה, שלחו אותי למישהו אחר, לא נעים. לא היה מישהו אחר לשלוח כנראה. החברה לא עובדת טוב, אין הרבה לקוחות. ברור, אין הרבה עובדים. מי יזמין מנקה בעירום? מה? סתם לנקות את הבית אני לא הבנתי את העניין בכלל. לא הבנתי את הפטיש, זאת אומרת את הסריטה. הבנת מה אני מדבר? אני מבין. תראה, זה ניקיון עם אנטרטיימנט. כן, אבל היא בעירום כבר. נו. מה? זה לגו. זה צריך להתחבר. אם כבר אתה מזמין הביתה מישהי שתהיה לך בעירום, לפחות שתנקה את הבית תוך כדי. לא, חי, אם אתה מביא כבר מנקה בעירום, לפחות שהדבר השני. כן, לא. אני לא מבין. אבל אז זה זנות. כי זה לא זנות. זה לא... רגע. היא מנקה את כל הבית, מסיימת לנקות, מתלבשת והולכת? כן. צ'ו, אחי, זה דפוק לגמרי, אתה יודע, זה סטייה זה הסטייה הכי גדולה שפגשתי בחיי. אתה לא פגשת אנשים שבקטע של כפות רגליים כנראה. אבל זה לא סתם כפות רגליים, 100 כף רגל עולים למעלה, לא? מבלי להעליב את אלה שאוהבים כפות רגליים, אני לא יודע. לא מבין, אחי, היא כאילו מנקה והולכת, זהו. כן.
בכל מקרה, אז כן, אז בקיצור, מוזר. יש להם כל מיני פגישות עדיין באוניברסיטה, וזה כאילו, זה לא נוח לשניהם, וזהו. וזה הסיפור, בגדול. סיפור דפוק לגמרי, אחי, שתדע לך. כן. אוקיי, לא, תניחו לנו, אתם והחברה המוזרה שלכם. מה קרה לדברים הפשוטים? להזמין כאילו, אתה יודע, זונה. זה יצא מהחוק כנראה. הבנתי. מה, אנשים לא נורמליים, אחי, מה זה הסטייה הזאת? וחוץ מזה, זה כזה מעליב נשים, למה נשים עובדות בזה? את גם מנקה, יעני עושה את מה שכאילו הסטריאוטיפ הכי סטריאוטיפי על נשים, וגם במחפיצת הגוף שלך, כאילו, זה דפוק. יאללה, לך לאייטם הבא. אוקיי, יוון. כן, זה קרה ביוון. לא רחוק. כן, לא רחוק מפה. חשבתי לנסוע ליוון בקרוב, כנראה שאולי אני לא, אחרי האייטם הזה. לא רוצה להיפגש איתה עם טוב. אישה מציתה שריפות כדי להתחיל עם קבעים. אתה יודע מה זה הזכיר לי עכשיו? נו. את הפרק בפרנדס, שהם עשו... אבל הם לא שרפו בכוונה. לא, הם לא שרפו בכוונה, אבל הם עשו, אתה יודע, איך זה נקרא? הם עשו טיהור, טקס טיהור בסלון. כן, נכון. ואז הגיעו הקבעים והם התחילו איתם. כן. אחרי שהם כאילו, ממש כאילו היו נגד גברים. כן. כן. פרק אדיר. טוב, אז ביוון גם הייתה כזאת אישה שבאמת מציתה שריפות כדי להתחיל עם קבעים. בוא נראה, לחלק מהאנשים יש משיכה עמוקה לגברים במדים. זה דבר ידוע, נורמלי ואך טבעי. כן. אבל בין זה לבין ללכת לאקסטרים יש הבדל גדול. בין אם הם שוטרים או קבעים, אבל הפעולות האימפולסיביות של האישה היוונית הבוערת... זה ככה כתוב, הבוערת מרוב תשוקה לקבעים, הביאו אותה לכלא חודשיים. חודשיים היא ישבה בכלא. הבנת? כן. ושם היא ראתה רק נשים במדים. זה העונש. זה, כן. החטא ועונשו. החטא ועונשו, בול, אחי. האישה בת 44 מטריפולי צריכה לראות את עצמה בת מזל. שכן בית המשפט המקומי גזר עליה 3 שנות מאסר על תנאי. כן. כאילו כן, זה לא מאסר באמת, בפועל. וזה כאילו, אתה יודע, זה גם כאילו, זה עדין. זה עדין מאוד, כן. כן. על הצתה זה עדין מאוד. האישה היוונית הלוהטת נעצרה אתמול בטריפולי על שהצתה שוב ושוב 2 שריפות על קרקע חקלאית. שכן דיווחים מראים שהיא הציתה את השריפות כי היא אהבה לצפות בכבאים וניסתה לפרלטט איתם. היא תרצה חודשיים בכלא ונכנסה ב1,000 יורו. שוב, זה מאוד דומה לאייטם הקודם, אחי. מאוד. מאיזה בחינה? כי זה פשוט שריטה, יש לך את כל הדברים האלה זה אנשים שחיים על הקצה. יש לך את כל הדברים האלה בלחיצת כפתור בגוגל. כן, בפורנאב. כאילו, כן, את הולכת אני לא מבין למה לנקות בעירום. למה להזמין את זה וזהו, אחי. לא מבין את זה. אנחנו עברנו אייטם. נכון. אני לא מבין למה לשרוף עצים כדי לראות קבעים. לכי לתחנת כיבוי. תסתנני למסיבת רווקות. לא צריך, לכי לתחנת כיבוי. נראה לי אחד שאוהבת את האמת. את באמת קבעים. לכי לתחנת כיבוי, תראי אותם מתגלשים שם על העמוד כל היום. תראי אותם יוצאים, תראי עכשיו, אם את רואה מסעית שיוצאת ועושה ווי ווי ווי, תיסעי אחרי המסעית. גם אפשר, וגם אפשר סתם לשבת על ספסל ממול התחנת כיבוי. נכון. וואי, תראה כמה אופציות נתנו לה במקום לשרוף שדות. מה את? לגמרי. ציקלופ. לא הבנתי את הדיבור, אחי. אוקיי, תניחי לנו. אישה יווניה לוהטת. איך קוראים לה? האישה היווניה לוהטת. בטח היא נראית כמו... איך קוראים לו? שיט. עכשיו אתה תעצור, אתה תגיד לי איך קוראים לו, ואז אתה תמשיך. איך קוראים למי? החבר העברות של בובספוג. פטריק? עכשיו אתה עורך את כל זה, כן? היא נראית כמו פטריק בטח. איזה פאנץ'. איזה פאנץ'. איך זכרתי את הפטריק ככה. השתלף לי.
אתה אומר היא נראית כל כך לא טוב שכאילו... כן, זה בטוח, אחי. שכאילו אם היא תשב מול התחנה, זה לא באמת יעזור. זה חוסר ביטחון, מי שורף שדה כדי לראות קבאי, אחי? אתה יכול לראות קבאי בכל מקום. כאילו, לא בכל מקום, אתה צריך לחפש את הקבאים, אבל כן. בסדר, בכל עיר יש קבאי, פה ושם. נמצא אותו. אוקיי, לאייטם האחרון. יו. קניה ווסט אמר לי... סליחה, אוקיי. כן, קניה ווסט אמר לי בטלגרפיה לגנוב את האוטו. מה זה טלגרפיה? אני חושב שהתכוונה לטלפתיה. אני חושב שהתכוונה לטלגרם. מה? אבל... זה אולי טלגרם וטלפתיה ביחד? יכול להיות גם וגם, כן. לא, נראה לי שהתכוונה כאילו טלפתיה, אבל מבחינתה זה מדפסת. אז היא השתמשה במילה שאשכרה מתארת מדפסת, טלגרפיה. כן, היא פשוט אמרה מדפסת בשפה אחרת. וואו. אוקיי. יו, בהצלחה עם השם של העיר. יו, אני מת. רגע, שנייה, אני פתחתי פופקורן. ויש לי פופקורנה. אבל אני תרגלתי את זה לפני, אל תדאג. נעל. אוקיי. אישה מלואיביל. ראית? וואו, אחי. ראית? אתה יודע איך אני הייתי קורא את זה? כן. אתה לא רוצה לדעת. אני רוצה לנסות, לשמוע. אישה מלאיוולל. לייוולל. אחי, אצלי זה נשמע כמו עיר של ארגון פשיעה באפריקה. לייוולל. אתה בא ללייוולל. אישה מלואיביל נמצאת מאחורי סורג ובריח לאחר שהמשטרה אמרה שניסתה להיכנס למכוניות אקראיות מחוץ לבית עסק באבנסוויל. ראית? אבנסוויל. כמו קריס אבנס, רק עם ויל בסוף. רק עם ויל, זה השכונות הגרוזיניות אצלם כנראה. כן. וילי. לא, ויל זה כפר כאילו. אתה יודע. אני וילג'. כן, בדיוק, זה כאילו קיצור של וילג'. זה כאילו, אתה יודע, זה כמו להגיד כפר גנים, כפר סבא, כפר... אז הם משתמשים... רגע, גם לי יש, שנייה, כפר מרר, כפר ערערה, כפר מג'דל שמס, כפר... אמרתי מספיק? יכולת להשתמש בכפר קסם, כפר חב"ד, כפר... יו, אין לי כוחות, תגיד לי, יש איזה משהו בשיין או באלי אקספרס שאתה ממלא את המוח בדברים? לא משנה לי כבר איזה מחשבות, אחי, העיקר שיש שם משהו. אז אישה ניסתה להיכנס למכוניות אקראיות מחוץ לבית עסק באבנסוויל. המשטרה הצליחה לזהות את האישה המתוברת בתור ריקי סמית. יו, איזה שם של מלכת דרג ריקי סמיץ. אבל ריקי רק בת 28, שזה מפתיע למישהי בשם ריקי. כן, אשכרה אחי, ריקי זה כל כך... בת 58 לפחות. כן, לא 28 לפחות. אז ריקי, היא ניסתה בעצם להיכנס למכוניות. להיכנס למכוניות סתם? איזה מין פשע זה? אז תקשיב. אני לא מבין את האנשים שנמצאים היום בפודקאסט. אדם אחד סיפר למשטרה שהוא עבד כשהוא ראה את סמית מנסה לכאורה לפתוח דלתות מכוניות שהיו במגרש חניה סמוך. לדבריו, סמית מצא רכב שלא נעול, והתיישבה במושב הנהג, היה רכב אחד פתוח, פתחה אותו ונכנסה בפנים. אוקיי, כנראה הייתה עייפה. הוא מייר אליה. הלך אליה כזה במהירות, סליחה, גברת, סליחה. הוא טען שהוא אמר לסמית לעזוב. הוא אמר שהוא ניסה לחלץ את סמית מהרכב, אבל לא הצליח בגלל שסמית נחזה בכוח בגיר ההילוכים. זה לא לחלץ, זה לסלק. שנה את המילה. אם היא נחזה במות ההילוכים, בבי, אתה לא מחלץ אותה. אתה מנסה לחטוף אותה. לגמרי. כל זאת בזמן שפעות נמצא במושב האחורי של הרכב. וואי. מה? פעוט של מי? איך הגיע לכאן פעוט? בעלת הרכב למעשה הייתה בדרכה למעון עם תינוקה, והייתה צריכה לעצור בחנות, ויצאה לרגע מבלי לנעול את דלתות הרכב שלה. משהו שקורה, אני חושב. כן, מה, ברור. אתה יודע, אם צריך כזה לקנות איזה, אתה יודע, איזה... כן, אתה שנייה משאיר את האוטו, כאילו דלוק, ורץ רגע וחוזר. כן, אז זה מה שקרה, והיא המוזרה הזאת, המטורללת, ריקי, המטורללת,
חזרה. יש לה שם של פסיכית. רגע, אבל וואו, אני לא אעשה את זה יותר אז. אחי, האייטם הזה שינה לי את החיים עכשיו. כן. טוב, אבל תראה, אתה לא גר בלואיביל, אתה גר מה? לואיביל זה נשמע כמו חתיכת כפר של גן עדן לעומת איפה שאני גר. מה, אתה צרות? מה יש לך, אחי? החיים שלי בגדול מתחלקים לשתיים. לפני הפרק הזה, ואחרי הפרק הזה. אתה מבין את זה? כן. החיים שלי מתחלקים בין כל פרק לפרק. כל פרק לפרק זה נהיה יותר גרוע. וואי, אתה בטח חי מלא חיים. איך אתה מסתדר עם זה? כשריקי נשאלה למה היא רצתה לגנוב את הרכב, ריקי אמרה לכאורה שקניה ווסט מדבר איתה בטלגרפיה, ואמר לה לגנוב אותו. מה? אמרו לה... מה, קניה ווסט עושה דברים משוגעים, כן? אני קצת חושב שהוא לא קשור לסיפור הזה. אני חושב שהוא קשור לסיפורים אחרים. זה יותר גרועים מזה. זה חד משמעית, אבל... לזה הוא לא קשור, לא. בטח לא בטלגרפיה, אין מילה כזאת. אז אולי היא התכוונה לטפוגרפיה. שזה מדפסת תלת מימד. לא ידעת את זה. זה מעולה. מדפסת תלת מימד. זה מעולה, כן, כן. וואי, לא, קניה מסכן, אחי, הבן אדם הזה מאשימים אותו בהכל. אתה יודע שהגיעו אליו שוטרים להאשים אותו ברצח ג'ון קנדי. הוא אמר להם, אבל לא נולדתי. הנה, תשאל את, איך קוראים לאשתו? קרדשיאן? שאל את קרדשיאנס. אני אומר לך, הנה היא פה. והיא לא הייתה כל כך לבושה, אז הם עצרו גם אותה. היא בעצם הייתה מנקה בעירום. קודם כל, קרדשיאן זה בעבר, היום יש לו את ביאנקה, שהיא באמת לא לבושה אף פעם. מי זאת ביאנקה עכשיו? מאיפה זה ביאנקה בה? אתה לא מכיר? אני מכיר ביאנקה אחד מהסרט של ארתור, שיש את הבריון הזה שמרביץ לו, ביאנקה. זה ביאנקה. זה בינקי. בינקי. לא, אני מדבר על ביאנקה, הבת זוג הנוכחית של קניה ווסט, והיא באמת אף פעם לא לובשת בגדים, כאילו כל שני וחמישי אני רואה כאילו כתבה חדשה, אתה יודע, בגיא פינס וכאלה, שקניה ווסט וביאנקה עושים קניה ווסט וביאנקה, ותמיד זה כאילו הם נמצאים ברחוב, והיא כזה לובשת מדבקה, זה מה שהיא לובשת. זה בגדול מה שקורה שם. זה האופנה שלה, מדבקות? מדבקות. יפה, מה היא רכב? יש כאילו, היא שמה על עצמה העם עם הגולן. דרוס קולדוס. דרוס קולדוס. וואי, אחי. לא, כן. הבנתי. כן. אני לא מכיר את ביאנקה, טרם. היה איזה פעם אחת שהיא כאילו הסתובבה עם כזה, אתה מכיר את ה... נכון, פעם היו מחשבים כאילו, והיה לך את המסך מחשב שהוא כאילו היה בומבה כזה, שהוא היה כאילו ענק. כן, שהוא היה יוצא מאחורה. כן, וכאילו היה לך, אתה יודע, אתה צריך כאילו שולחן 3 מטר רק בשביל המסך. בטח. ונכון, כאילו לפני, היית מכסה אותו כדי שילך לישון. נכון. וואו, אני זוכר את זה, אבל, מעיף אותי עכשיו. אבל הכיסוי שלו, הסמיכה שלו, היא תמיד הייתה שקופה כזאת, כאילו, תמיד היית רואה את נכון, היית רואה את המסך. אז עם זה התלבשה פעם. וואי, את יכלת להגיד פשוט סמלה שקופה. לא. עשית? לא. מסע מאוד ארוך. אני אגיד לך מה. בדרך למטאפורה. אני אגיד לך, אני מבין למה לא השתמשתי במילה סמלה, כי גם הראש שלה היה מכוסה עם הדבר הזה. וואו, סדין. אוקיי, כאילו מפה. כמו שבנל מתלבש. אבל שקוף, כן. כאילו היא כמו בנל תבורי רק בשקוף. הבנתי. זה ידוע שבנל תבורי בא בליל הסדר למשפחה. מה זה? אמא שלו אומרת לו, זאת מפה. איזה יופי. כן. הוא לוקח את זה ולובש. אבל אני אגיד לזכותו של בנל תבורי, שהוא כאילו עם בלינגים וזה, אבל עדיין, אתה יודע, אתה לא רואה לו את הפטמות. לא. אז מה? רגע. מה? אחי, בנל בכל קליפ הוא בלי חולצה בכלל. היא לפחות שמה איזושהי חולצה. או מדבקה. הוא אפילו חולצה הוא לא שם גם מדבקה, אחי. לא, אבל בסדר, הוא מסוג בן. אז זה יותר בסדר. כן, זה יותר בסדר. הוא לא בלי מכנסיים, הוא רק בלי חולצה. אז זה בסדר. אז היא בלי ובלי. עזוב, זה לא מתאים. אני אשלח לך בהזדמנות כתבות עם ביאנקה.
אני לא בטוח שאני רוצה. אולי אתה יכול לשלוח לי כתבות עם בינקי? דווקא התגעגעתי אליו. אני אחפש. תודה. זו הייתה המהדורה ה-63 של המהדורה שמגיעה לכם. תודה רבה וענקית לתחקירן שלנו ארז על כל החומרים והכתבות שהוא שולח לנו ככה מדי שבוע ושבוע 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 ולא מתייאש. אין מילים, גיבור ישראל. אז תודה רבה לארז. איפה אתם יכולים למצוא אותנו? איפה? אנחנו נמצאים בספוטיפיי, ביוטיוב, אפל פודקאסט, סטיצ'ר, אמזון מיוזיק. יש לנו עמוד פייסבוק, המהדורה שמגיעה לכם, עמוד אינסטגרם, עמוד טיק טוק ושרת דיסקורד, אליו אתם יכולים להצטרף ולדבר איתנו שמה ולראות נפל בעריכה ועוד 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 ועוד. נכון. אנחנו זמינים גם בגוגל ארת' עם מפת הכתבות שלנו ואיפה קרו הכתבות שעליהם דיברנו. לינקים להכל אתם תוכלו למצוא בתיאור של הפרק. יס. אהבתם את הפרק? אהבתם את הפודקאסט? שתפו אותנו. יס. כאילו, מה זה האגואיסטיות הזאת ליהנות מאיתנו ולא לספר לאהובים עליכם? זה פשוט נמאס שמסתובבים בינינו אנשים שחושבים רק על עצמם. כל הזמן, בכל זמן. קמים, אני עצמי. הולכים לישון, אני עצמי. חבר'ה, תקשיבו. זה בסדר ליהנות. הנה, אנחנו כאן, נותנים לכם את השירות. זה בסדר ליהנות. לא תשתפו, אנחנו נמצא אתכם. כן? בסדר? כן. אנחנו נמצא, נגיע לכל אחד ואחד מכם. תראו, אתם צריכים להניח שכל אחד מהאנשים הפסיכיאטרים שהיו כאן בפודקאסט היום הוא חבר קרוב שלנו. קרוב ואישי שלנו. אנחנו לא רוצים להפעיל עליכם את הגברת עם הרביולי. לא. בואו פשוט תעשו מה שאתם צריכים לעשות. ואני רק אומר, אם אתם לא משתפים את הפודקאסט שלנו עם חברים ומשפחה ואנשים שאתם אוהבים, אתם בעצם מזוהים, מבחינה פסיכולוגית זה מדעי, זה לא אני אמרתי. זה פסיכולוגי מדעי, אתם נרקסיסטים. זה פשוט נפוטיזם. אתם נרקסיסטים. מה זה נפוטיזם אגב? מדפסת. אתם פשוט נפוטיסטים, כולכם. אם אתם מעוניינים לפרסם אצלנו ולתת לנו חסות, אתם מוזמנים לפנות אלינו בפייסבוק או בדיסקורד. אנחנו היינו חי ומאור. אדיוס חברימוס, ושיהיה לכם בוקר שמוקר.